הסיפור שלי פשוט. כמו כולנו, אני פועל יוצא של רצונות. שני אנשים שרצו משהו. יכול להיות שהם רצו להתחתן, או לא להיפרד. יכול להיות שהם רצו להשאיר זכר לעצמם. אולי הם רצו להרגיש נורמליים. אולי הם סתם חיפשו זיון. אבל הם רצו משהו. ואז אני הגעתי. מרוב שהם רצו כל כך הרבה דברים שלא הלכו להם, כי בחיים לא הכל הולך. כשהם ראו אותי, הם רצו הכל ממני. את הנורמליות, את התירוצים, את הזכר לעצמם, את הנחת. ואני ילד טוב. נתתי להם את כל מה שהם רוצים. את הדברים הגדולים ואת הדברים הקטנים. ויום אחד הבנתי שאני לא יודע מה אני רוצה. וכשסוף סוף יכולתי, ארזתי תיק ונסעתי. וחשבתי על זה. וניסיתי דברים. דברים שעשו לי טוב ודברים שעשו לי רע. ולאט לאט זה התבהר. וידעתי מה אני רוצה. באמת. אבל אז רצו שאני אחזור. בחודשים עברו וחשבתי שגם אני רוצה. אז חזרתי. וכשחזרתי מהר מאוד הכל שוב התבלבל. וחזרתי להיות עסוק במה רוצים ממני ומה חושבים עליי. ועכשיו, כל מה שאני רוצה זה שיעזבו אותי בשקט. שלרגע אחד, אף אחד לא ירצה כלום. לא יבקש כלום, לא ידרוש כלום. כדי שאני אוכל שוב להבין, לפחות דבר אחד, הכי פשוט שיש, שאני באמת באמת רוצה.